שלום וברכה אנחנו נעסוק בעזרת השם בנושא בנאלי שרבים למדו אותו ואם מישהו ירגיש שזה משעמם אותו אני מוכל יכול ללכת וזה מצוות יישוב ארץ ישראל מדוע אני רוצה לדבר על זה מכמה סיבות א', בגלל שיש סוגיות שמרוב שהן ברורות ומובנות אנשים שוכחים אותן ב', בגלל שזה קשור באופן ישיר לפרשיות השבוע גם מטות מסעה וגם פרשת דברים שתבוא הם, המצו, הם הפרשיות שבהן מוסגרת המצווה של כיבוש ארץ ישראל וזה עונה על שאלה מאוד משמעותית שלפעמים אנחנו צריכים לחזור אליה והיא השאלה האם יש מצווה להקים מדינה אם יש מצווה להקים מדינה אז ה' באייר תש"ח <שינחט> היה צריך דוד בן גוריון לברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להקים מדינה אם לא צריך אז, אז לא מברכים המציאות ההיסטורית היא שדוד בן גוריון לא ברך על הקמת המדינה ואז נשאלת השאלה האם זה בסדר תשובה אפשר להגיד ספק ברכות להקל אולי הוא חשש לדעה שאומרת שאין להקים מדינה או שאסור להקים מדינה בכל מקרה מצוות לא מעכבות אז בכל מקרה השאלה היא מאוד משמעותית אם יש מצווה להקים מדינה יש הכשרה ואפילו קידוש של כל התנועה הציונית המדינית ההרצליאנית זו של הרצל זו של דוד בן גוריון זה של החילונים כל הדברים האלה מקבלים קדושה אם אין מצווה של הקמת מדינה אז עולה השאלה האם יש לייחס קדושה או לא למדינת ישראל עם כל חילוניותה. Uh, אני רוצה רק בהקשר הזה להזכיר uh, שיטה שמפורסמת אבל לא לומדים אותה לעומק וזה שיטתו של הרבי מסתמר. הרבי מסתמר אומר שאסור להקים מדינה שזאת עבירה לא בגלל שהמדינה היא חילונית אלא קל וחומר אם היא תהיה דתית עוד יותר חמור כי שחילוני עושה עבירה, טוב, לא ציפינו ממנו לא אה, לק, לשמור מצוות, אבל כשדתיים עושים את העבירה זה יותר חמור, זו מרידה במלכות שמיים. כך שיטתו של הרבי מצטמר שאסור להקים מדינה ולכן המשיח לא יכול לבוא כל זמן שהמדינה קיימת ולכן היא צריכה להיחרב לפי שיטתו כדי שהמשיח יוכל לבוא, כן? מאיזה טעם? זה טעם? לאט לאט, רק ראייה אני רוצה להוסיף עוד נקודה הדעה הזאת היא גם דעתו של הרבי מלובביץ' שאסור היה להקים מדינה אבל אחרי שהיא קמה יש לתמוך בה יש לתמוך בה מכל מיני סיבות העיקר פיקוח נפש אסור למסור שטחי ארץ ישראל כי זה מסכן יהודים לא מצוות מצוות יישוב ארץ ישראל ו... אבל כל פנים הדעה הזאת כן עכשיו מה הטעם של הדעה הזאת אז יש טעמים פורמליים מהגמרא אנחנו נלמד את זה גם כן אבל אני רוצה כאן להתייחס ישירות לטעם העקרוני למה אסור להקים מדינה מה, מה הטעם הפנימי מה, מה טעם הדקרה של הדבר הזה והוא אומר דבר מעניין הוא אומר כל ריבונות הרי מדינה זו ריבונות או של הכנסת או של הממשלה או של המלך, לא משנה מה מדינה זו ריבונות כל ריבונות היא בהגדרה מרידה בריבונו של עולם. איך אתה קובע את עצמך ריבון? מה אתה במקום אלוהים? זו הטענה. נשאלת השאלה האם הטענה הזאת נכונה? תשובה כן, זו טענה נכונה. זו טענה נכונה שריבונות עשויה להיות מרידה בריבונו של עולם ברגע שהיא רואה את עצמה כסמכות, סמכות אבסולוטית. לא משנה אגב אם הריבונות מרוכזת בגוף השלטוני דהיינו הכנסת או הממשלה או בית המשפט העליון או כל גוף אחר אבל ברגע שזה כך אתה בעצם אומר שאתה אלוה במקום ריבונו של עולם עכשיו הטענה הזאת היא צריכה בירור מדוע תודה רבה או, יש מסורות פה אבל אגב אני רוצה לציין שהמסורת הייתה שאין שולחן להניח עליו כוס ישרה אבל בסדר טוב מדוע הרבי מסתמר איננו צודק הוא לא צודק כי יש מצווה להקים מדינה ברגע שזו מצווה ממילא כל הטענה על מרידה במי שנותן את המצוות נופלת אז בעצם הוויכוח הוא האם יש מצווה להקים מדינה או לא בסדר זה, זה הנקודה טוב אה, המקור המרכזי דברי הרמבנה הרמב"ן כתב פירוש לספר המצוות של הרמב"ם והוא גם כתב השגות מה זה השגות? הרמב"ם מונה תרי"ג מצוות רמח עשה שסה לא תעשה נכון מאיפה הוא לקח את זה? מהגמרא רבי סמלאי אומר שיש רמח מצוות עשה שסה לא תעשה השאלה היא איך סופרים את המצוות יש, יש בערך חמש עשרה שיטות איך לספור את התרי"ג מצוות ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל מלך. הלכה בשולחן ערוך לא? צריך לב, להגיד בו חורשון. טוב אז בקיצור אה, זה דעת ה... אה, אז, אה, אז אה, יש בערך חמש עשרה דעות איך סופרים את תרי"ג המצוות ו הרמב״ן איננו מסכים עם המניין של הרמב״ן הוא מסכים שיש רמב״ם עשה אבל הוא אומר אני סופר אותם אחר הרמב״ם בעצמו כתב 14 כללים שעל פיהם הוא קובע איך לספור את המצוות נקראים 14 שורשים אז בעקבות כך הרמב״ן כותב רשימה של מצוות שכח אותן הרב ממצוות עשה כלומר יש שלושים ושתיים מצוות שהרמב"ן מוריד והוא מביא שלושים ושתיים מצוות אחרות המצווה הרביעית שנצטווינו לרשת הארץ אשר נתן האל יתברך ויתעלה לאבותינו לאברהם ליצחק וליעקב ולא נעזביה ביד זולתנו מן האומות או לשממה כלומר פה המצווה היא פשוטה מאוד מצוות ריבונות יש מצווה להקים ישות ריבונית בארץ ישראל והוא אומרו להם פרשת מסעה והורשתם את הארץ וישבתם בה כי לכם נתתי את הארץ, הזאת, את הארץ לרשת אותה והתנחלתם את הארץ עכשיו אפשר להגיד המצווה, אתה מביא פסוק והורשתם את הארץ מי אמר שזו מצווה? אולי זה הבטחה זה כמו שהתורה אומרת ואכלת ושבעת יש מצווה לאכול אין מצווה לאכול אלא התורה מספרת לנו שאתה תאכל ותשבע ואז על גבי זה יש מצווה של וברכת אבל זה שכתוב בתורה והורשתם זה עוד לא אומר שזו מצווה הרמב״ן צריך להתמודד עם הדבר הזה רק okay. ונכפל כזה העניין במצווה זו במקומות אחרים כעומר יתברך בואו הורשו את הארץ, זה בפרשת דברים, בואו הורשו את הארץ אשר נשבעתי לאבותיכם ופרט אותה להם במצווה זו כולה בגבוליה ומצריה כמו שאמר ובואו הרעי מורי ואל כל שכניו בערבה בהר ובשפלה ובנגב ובחוף הים וגומר שלא יניחו ממנה מקום כלומר למה התורה סיפרה לנו מהן גבולותיה של ארץ ישראל? כדי שנדע מה לכבוש מה המצווה לכבוש והראיה שזו מצווה. איך אתה יודע שפה מדובר במצווה ולא בהבטחה? אומרו יתברך בעניין המרגלים, עלה רש כאשר דיבר השם אלוהיך לך אל תירא ואל תחת" זה עלה רש, אם כן זה לשון ציווי. ואמר עוד: "ובשלוח השם אתכם מקדש ברנע לאמור עלו ורשו את הארץ אשר נתתי לכם" וכאשר לא אהבו לעלות במאמר הזה כתוב ותמרו את פי השם אלוהיכם כלומר אם זה המראה לא לעלות סימן שזו מצווה לעלות ותמרו את פי השם אלוהיכם ולא האמנתם לו ולא שמעתם בקולו הוראה שהייתה מצווה לא ייעוד והבטחה וזוהי שהחכמים קוראים אותה במסכת סוטה מלחמת מצווה וכך אמרו בגמרא סוטה עכשיו פה יש שאלה אולי תגיד בסדר זו מצווה הייתה מצווה בשעתו לכבוש את ארץ ישראל והמרגלים היו עבריינים בזה שהם לא כבשו את הארץ אבל אולי זאת הייתה מצווה רק לשעתה כמו מלחמת מדיין אין לנו היום מצווה להילחם במדיין זאת הייתה מצווה שהייתה קיימת רק לשעתה ממש, אגב זאת הסיבה שגם הרמב״ם לא מונה את מלחמת מדיין בתרי"ג מצוות, כלומר אני לא כותב מצוות שנהגו רק לשעה. אז אולי גם כיבוש ארץ ישראל בימי המרגלים זה הייתה אז מצווה, היום לא. אז הרמב״ן צריך להתמודד גם עם הקושייה הזאת. הוא אומר וזאת היא שהחכמים קוראים אותה מלחמת מצווה וכך אמרו בגמרא סוטה, אמר רב יהודה מלחמת יהושע לכבוש דברי הכל חובה, מלחמת דוד להרווחה דברי הכל רשות. כלומר דוד רצה להרוויח כלומר להגדיל את התחום של המדינה שלו מעבר לארץ ישראל עומד הגמרא זה מלחמת הרשות. ולשון ספרי ורשת, ורשתה וישבת בה בזכות שתירש תשב ואל תשתבש אפשר להגיד רגע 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 בסדר הייתה מצווה גם ימי דוד הייתה מצווה אבל בואו נבדוק רגע המצווה הייתה להילחם במי? בכנענים אין לך כנענים היום אז אולי אין מצווה כן מי אמר שהמצווה היא טריטוריאלית אולי נגד אומה מסוימת אומר ואל תשתבש ותאמר כי המצווה הזאת היא המצווה במלחמת שבעה עממים שנצטווינו לעבדם שנאמר אחרים תחרימיהם אין הדבר כן שער, שאנו נצטווינו להרוג האומות ההם בהילחמם עמנו ואם ירצו להשלים נשלים עמהם ונעזבם בתנאים ידועים אבל הארץ לא נניח אותה בידם ולא ביד זולתם מן האומות בדור מן הדורות וכן אם ברחו האומות ההם מפנינו והלכו להם כלומר פתאום הכנענים אומרים טוב אנחנו לא רוצים להיכנס למלחמה בורחים לסין האם יש מצווה לרדוף אחריהם בסין? התשובה היא לא. כן כמאמרם הגרגשי פנה והלך לו ונתן להם הקדוש ברוך הוא ארץ טובה כארצם זו אפריקי נצטווינו אנחנו לבוא בארץ ולכבוש המדינות ולהושיב בשבטנו וכן אחרי אחריתנו את העממים הנזכרים אם רצו אחר כך שבטנו לעזוב את הארץ ולכבוש להם את ארץ שנער בבל או את ארץ אשור כורדיסטן וזולתם מן המקומות אינם רשאים שנצטווינו בכיבושה ובשיבתה וממאמרם מלחמת יהושע לכבוש תבין כי המצווה הזו היא בכיבוש למה החכמים לא אמרו מלחמת יהושע לאחרים את העממים, אלא אתה אומר מלחמת יהושע לכבוש מה שהמצווה היא כיבוש וכן אמרו בספרי כל המקום אשר תדרוך כף רגבכם בו לכם נתתיו כאשר וכולי אמר להם כל המקום שתכבשו חוץ מן המקומות האלה הרי הוא שלכם או רשות בידם לכבוש חוץ לארץ עד שלא יכבשו ארץ ישראל תלמיד ואומר וירישתם גויים גדולים ועצומים ואחר כך כל המקום אשר וגומר זאת אומרת אם אתה רוצה לכבוש יותר מארץ ישראל אתה יכול רק אחרי שאתה כובש את ארץ ישראל תחילה אל תתחיל נגד הסדר ואמרו ואם תאמר מפני מה כבש דוד ארם נהריים וארם צובה ואין מצוות נוהגות שם אמרו דוד עשה שלא כתורה התורה אמרה מי שתכבשו ארץ ישראל תהיו רשאים לכבוש חוץ לארץ והוא לא עשה כן עכשיו עצם זה שהגמרא דנה על הכיבושים של דוד דוד זה ארבע מאות שנה מאוחר יותר אחרי יהושע הרי נצטווינו בכיבוש בכל הדורות כלומר אם הגמרא דנה בכיבושו של דוד גם מאות שנים אחרי יהושע סימן שבכל הדורות המצווה הזאת קיימת עד כאן ברור מהי דעת הרמב"ן מצוות כיבוש. עכשיו יש לנו מצווה נוספת והיא מצווה לגור בארץ ישראל. יש הרבה יהודים במשך כל הדורות באו והתיישבו פה בארץ. האם הם התכוונו לכבוש? ודאי שלא, לא היו להם כלים לזה. לא היה להם אפילו רבע אקדח. פגיון לא היה להם. אז למה הם באו? לפי הרמב"ן, לכאורה אין פה שום מצווה. אתה בא לארץ, נחמד מאוד, אבל אתה לא מקיים מצוות כיבוש. ואומר אני, כי המצווה שהחכמים מפליגים בה והיא דירת ארץ ישראל, עד שאמרו שכל היוצא ממנה ודר בחוץ לארץ, יהא בעיניך כעובד עבודה זרה, שנאמר כי גירשוני היום להסתפח בנחלת השם, לאמור לך אעבוד אלוהים אחרים, וזולת זה מן הפלגות גדולות שאמרו בה כלומר אתה רואה שבגמרא יש הרבה שבח למי שגר בארץ ישראל הכל הוא ממצוות עשה שנצווינו לרשת הארץ ולשבת בה כלומר מה אומר כאן הרמב״ן המצווה הזאת בעצם צריך להתיישב בארץ ישראל כדי שבבוא הזמן תוכל גם לכבוש כלומר היישוב הישן העליות שלפני הקמת המדינה כל הדברים האלה היו חלק ממצוות הכיבוש כדי להכין את הכיבוש אם כן היא מצוות עשה לדורות מתחייב כל יחיד ממנו ואפילו בזמן גלות כידוע בתלמוד במקומות הרבה אגב מה זה זמן גלות? זה מושג הלכתי זמן גלות? יש אומרים שכן כי בזמן גלות אולי אסור לכבוש אבל יש מצווה להתיישב ולשון ספרי עכשיו הוא מביא עוד משהו הוא מביא מהספרית מעשה ברבי יהודה בן בטרה ורבי מטיה בן חרש ורבי חנניה בן אחי רבי יהושע ורבי נתן שהיו יוצאין חוצה לארץ והגיעו לפלטיה איפה זה פלטיה? יש אומרים שזה פלוסין פלטיה, פלוסיום, פלטיום, זה קרוב לתעלת סואץ באזור אל-עריש, כן? כלומר הייתה שם זרוע של הנילוס פעם של המשפחת שמה, ולכן זה הגבול של ארץ ישראל לפי חלק מהשיטות. הגיעו לפלטיה וזכרו את ארץ ישראל וזקפו את עיניהם וזלגו דמעותיהם וקרעו בגדיהם וקראו המקרא הזה וירשת, וירשת וישבת בה ושמרת לעשות אמרו ישיבת ארץ ישראל שכולה כנגד כל המצוות שבתורה עד כאן דברי הספר טוב אז אם ככה יש מצווה להקים מדינה אל תדאגו לא נשארו חייבים המתנגדים מי מתנגד לרמב"ן? בעל ספר מגילת אסתר. מה זה מגילת אסתר? זה פירוש גם כן על, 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 על ספר המצוות. המטרה שלו היא להצדיק את הרמב"ם נגד הרמב"ן. כל מקום שהרמב"ן מקשה על הרמב״ן, המגילת אסתר מגלה את הנסתר, כלומר מה מסתתר מאחורי דברי הרמב"ם, זה נקרא מגילת אסתר. מי כתב? אומרים שזה רבי יצחק ביליון. אבל זה לא נכון, מי שכתב את הספר הזה היה רבי יצחק דיליון אה יש פה סקירה בתוך דבריי, לא, יש רבי יצחק דיליון הקדמון, מגדולי הראשונים בספרד, שני דורות לפני הגירוש, שהיה נחשב בגדול הדור, אבל יש רבי יצחק דיליון אחר, שהיה אחרי גירוש ספרד באיטליה, והשמות מבלבלים, לכן התייחסו ברצינות יתרה לדברי המגילת אסתר אם היו יודעים שמדובר בחכם פחות חשוב היו מתייחסים אליו אחרת אבל בכל מקרה עכשיו זה הגיוני מאוד אגב שזה לא רבי יצחק דיליון הקדמון שכתב את זה בגלל שעם כל הכבוד לרבנו המגילת אסתר דבריו מופרכים למרות שזה מודפס זה מודפס אפילו ליד הרמב"ן אז תגיד שמה ליד הרמב"ן נדפיסו מישהו שאומר דברים לא נכונים, התשובה היא שזה יכול לקרות. בואו נראה. אמר הרמב"ן מצווה ד' היא שנצווינו להרשת את הארץ שנתן לנו השם יתברך ולא נעזוב אותה בית זולתים ויצאו לתמוהמותו לשממה מבלי יושב שנאמר בפרשת מסעי והורשתם את הארץ וישבתם בה. הוא אותה להם בכל גבוליה לומר שלא יניחו ממנה מקום הוא ראה שזו מצווה שכתוב בעניין המרגלים על הרש כאשר דיבר וכולי וכולי טוב עכשיו אה, אה, רגע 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 כן, אה, הוא מביא כאן את כל דברי הרמב"ן ולכן לא אחזור עליהם, כן, הוא פשוט חוזר על כל דבר הרמב"ן ונראה לי מה שלא, לא, מה שלא מנעה הרב, כלומר מדוע הרמב"ם לא מנע את מצוות כיבוש ארץ ישראל, כן, שזה הבסיס של הטענה של הרמב"ן שהרמב"ם שכח פה משהו, הוא אומר לא, הוא לא שכח אלא פשוט לפי שמצוות ירושת הארץ וישיבתה לא נהגה רק בימי משה ויהושע ודוד וכל זמן שלא גלו מארצם. כלומר מה שאתה הרמב״ן אומר שעוד בימי דוד מחשיבים את זה זה נכון כי זה תנועת כיבוש אחת זה שיהושע מת זה לא אומר שהמצווה נגמרה המצווה ממשיכה כל זמן שצריך לכבוש עד ימי דוד וכל זמן שלא גלו מארצם אבל אחר שגלו מעל אדמתם אין מצווה זו נוהגת לדורות. טוב אז זו טענה יפה כלומר יש מצווה שנהגה בזמן התנ״ך היום היא לא רלוונטית לכן הרמב״ם לא מונה אותה. אבל יש פה בעיה כי הוא ממשיך אין מצווה זו נוהגת לדורות עד בו המשיח. או זה מתחיל להיות בעיה כי אם אתה אומר שהמצווה הזאת היא בטלה באופן זמני לא לנצח אלא במהות המשיח היא תשוב שלנו קושייה, הרי הרמב״ם מונה מצוות שבטלות לשעתן ועתידות לחזור, למשל מצוות הקורבנות, הרמב״ם יודע שאנחנו לא מקריבים קורבנות היום, אף על פי כן הוא כתב את ההלכות של בית המקדש, של הקורבנות, של הסנהדרין, של טומאה וטהרה, של פרה אדומה, כל המצוות האלה הרמב״ם כתב אותן למרות שהן לא דואגות כי הן עתידות, הן לכן זה קצת קשה לומר שזאת כוונת הרמב״ם, כן לפי מי? לפי מגיעת אסתר? לפי מגיעת אסתר, רק במות המשיח. גם בית שני לכאורה לא. כן, אבל היום הם לא נוהגים. אין היום קורבנות. כן? למשל. אז איך אתה מסביר את זה? כלומר, אם אתה אומר שבמות המשיח זה עתיד לנהוג, אז זו מצווה שלא בטלה. למשל, בריאה זר, מלחמת מדיין תנהג במות המשיח? לא, זה לכל הדעות. מלחמת ידידה פעם אחת ולכן הרמב״ם לא מונע אבל מצווה שהפסקנו לקיימה אבל אנחנו עתידים לקיימה הרמב״ם כן כותב אותה לבין אם מהותית לא צריך, לא זה לא נכון, מסיבה פשוטה כי גם אם מהותית אתה לא יכול לקיים אבל מכיוון שאתה עתיד לקיים אז אתה צריך למנות את זה בתרי"ג זה מלא בזה ברמב״ם אין לי כעת דוגמה אבל זה ברור טוב אלא אם כן מה שהוא מתכוון מגילת אסתר מסנגר עליו שמה שאומר בו, על ימות המשיח שאז נכבוש גם בלי מצווה אולי. כן. טוב בואו נמשיך אה... אז אומר אין מצווה זו נגדו עד כמו המשיח כי אדרבה נצטווינו לפי מה שאמרו בסוף כתובות שלא נמרוד באומות ללכת לכבוש את הארץ וחוזקה זאת אומרת יש איסור להקים מדינה טוב, בלי קשר לרמב״ם זה טענה מצד עצמו זאת אומרת אה, נכון אז זה לא נכון מה שהוא מסביר ברמב״ם המגילת אסתר אבל אולי זה כן נכון שבאמת אסור להקים מדינה בינתיים אולי אסור כי הרי זה גמרא בכתובות שלא נמרוד באומות ללכת לכבוש את הארץ וחוזקה ויוכיחוהו מפסוק השבעתי אתכם בנות ירושלים ודרשו בו שלא יעלו ישראל בחומה אם כן אתה רואה שיש שלושת השבועות השבועות אוסרות זה הטענה הפורמלית של הרבי מיסאטמר שבעצם הצ, הציונות היא עבירה על השבועה עד כאן ברור? טוב ומה עכשיו אם נשאר לנו זמן אנחנו גם נתבונן בסוגיה בכתובות אבל בואו נמשיך במגילת אסתר זה בכל זאת צריך לשים לב לדברים ומה שאמר הרמב"ן שהחכמים אמרו כי כיבוש הארץ היא מלחמת מצווה זה כאשר לא נהיה משועבדים לאומות אה אז לפי המגילת אסתר היום אנחנו משועבדים לאומות? לא אז יש מצוות כיבוש ארץ ישראל גם לפי המגילת אסתר לכאורה בימינו חזרה המצווה למקומה כי אנחנו כבר לא משועבדים לאומות ומה שאמר עוד אגב זה גם רבי צדוק מלובלין בספר דברי סופרים אני חושב סימן ט' אני בטוח או סימן ז', משהו באזור הזה כותב שהוא סובר כמו המגילת אסתר אבל הוא סובר שבזמן שאנחנו עצמאיים יש מצווה דאורייתא לפרוש את הארץ ומה שאמר עוד שהחכמים הפליגו בשבח דירת הארץ אז אומר, אתה אומר כתוב שטוב לגור בארץ ישראל זה יכולה זה ראייה שגם היום גם בזמן הגלות יש עניין בכיבוש ארץ ישראל הוא אומר זה דווקא בזמן שבית המקדש קיים אבל עכשיו אין מצווה לדור בה וכן פירשו התוספות שם במסכת כתובות לגבי הוא אומר לעלות אז אם כן יש לנו כבר שני דברים שאנחנו צריכים לעיין בהם במסכת כתובות האחד דברי הגמרא בעצמה שיש שבועה שלא להקים מדינה. דבר נוסף מה שאומרים התוספות שאין היום מצווה לדור בארץ ישראל אנחנו נצטרך לראות את דברי התוספות האלה גם כן ועוד ראיה שאין בו מצווה ממה שאמרו גם כן התם כל העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה שנאמר בבלה יובאו ושמה יהיו מי אמר את הפסוק הזה? ירמיהו ואם היה מצווה בדירת ארץ ישראל בכל הזמנים איך יבוא נביא אחרי משה לסתור את דבריו והאין נביא רשאי לחדש דבר מעתה וכל שכן לסתור טוב הדברים האלה אין הדעת סובלתם כי הרי מה אם נקבל שירמיהו סותר את דברי משה מותר לו הרי יש הוראת שעה של נביא הנביא לא אמר בבלה יובאו ושמה יהיו לעולם ועד אלא בבלה יובאו ושמה יהיו עד יום פוקדי אותם אז ברור שמותר לנביא לעבור על דברי תורה באופן זמני ולכן אין מכאן ראייה שזה לא מצווה מן התורה כפי שחושב המגילת אסתר דברים תמוהים ביותר זה הייתי מוכרח כבר להשיב והמאמר שהביא מספרי שבכו וקראו המקרא הזה גרישת וישבת בה כן, הרי יש לנו ארבעה תנאים שאחרי החורבן, הרי ארבעת התנאים שמוזכרים שם הם תנאים שאחרי החורבן והם אומרים מצו... מצוות ישיבת יר... ארץ ישראל חשובה כנגד כל המצוות. נראה לי שעל שלא היה בידם לקיים מקרא זה לפי שהיה הבית חרב היו בוכים והרי היה ממה שקראו את בגדיהם שנראה שעל החורבן היו מתאבלים שאם מצווה זו הייתה נוהגת גם לאחר החורבן למה בחו וקרעו את בגדיהם, הלא גם עתה היו יכולים לקיימה. יש בעיה אחת. מאיפה המגילת אסתר יודע מה הספרי אומר? שתי אפשרויות, או שהוא קרא את זה ברמב"ן, או שהוא קרא את זה בספרי. אחת משתי האפשרויות לא, לא נכונה. לא ייתכן שהוא קרא את זה בספרי. כי אם הוא היה קורא בספרי הוא היה רואה את המשפט שכתוב מיד אחר כך. אחרי שקוראים בגדיהם וכולי וחזרו למקומם התנאים האלה חזרו לארץ ישראל כי גדולה, גדולה ישיבת ארץ ישראל בכל המצוות אלא מה? המגילת אסתר קרא את דברי הספרי מתוך הציטוט החלקי שברמב״ם שזה באמת תמוה מאוד איך עושים דברים כאלה? לכך נאמר שוודאי מצווה זו אינה נוהגת אחר החורבן שהיא אחרי חרבן הבית שיבנה במרב ימינו. טוב, אז זה יש לנו, אנחנו רואים כבר טקסט תמוה ששימש לכמה רבנים במהלך הדורות נגד הציונות. אנחנו רואים כבר קשיים. אבל בכל זאת יש שני מקורות שהוא הביא, שעוד לא התייחסתי אליהם. האחד התוספות והשני השבועות. בואו נתחיל עם התוספות. במסכת כתובות דף ופיום עמוד ב' תנו רבנן זה, זה הברייתא בגמרא הוא אומר לעלות והיא אומרת שלא לעלות כופין אותה לעלות ואם לאו תצא בלא כתובה היא אומרת לעלות והוא אומר שלא לעלות כופין אותו לעלות ואם לאו יוציא וייתן כתובה היא אומרת לצאת והוא אומר שלא לצאת כופין אותה שלא לצאת ואם לאו תצא בלא כתובה הוא אומר לצאת והיא אומרת שלא לצאת כופין אותו שלא לצאת ואם לאו יוציא וייתן כתובה ביאור קצר למה נותנים כתובה? כתובה זה תעודת ביטוח לאישה מה אם בעלה מחליט יום אחד שהוא מגרש אותה אומרים בסדר אתה יכול לגרש אבל תשלם אתה צריך לתת כך וכך כסף זה נקרא כתובה אבל זה נכון כשהיוזמה לגרש באה מן הבעל אם האישה דורשת גירושין אומר בית הדין אין בעיה את מקבלת גט אבל לא מקבלת כתובה כי הרי כל הכתובה נעשתה להגנתך כדי שלא יגרשך אם הבעל יחל... אם את מחליטה להתגרש את לא מקבלת כתובה כל זה נכון בדרך כלל אבל אם הסכסוך מסביב לארץ ישראל זה הפוך זאת אומרת הוא רוצה לעלות לארץ היא לא רוצה אז הוא מגרש אותה ולא משלם את הכתובה אם הוא, היא רוצה לעלות והוא לא רוצה הוא מגרש אותה אבל גם חייב בכתובתה למרות שזה בכורה מיוזמה שלה אנחנו נותנים עליונות לארץ ישראל על פני הנישואים אנחנו מבינים כמה שזוגיות כמה שנישואים זה חשוב ביהדות ארץ ישראל עוד יותר חשוב בסדר אומרים בעלי התוספות כך הוא אומר לעלות וכולי אינו נוהג בזמן הזה דאיכא סכנת דרכים. טוב אפשר להבין בזמן בעלי התוספות היו שודדי ים שודדי דרכים מלחמות בין הצלבנים לבין המוסלמים היה מסוכן מאוד לעלות לארץ ולכן אומר התוספות הטענה התוס, הזאת איננה טענה האישה רוצה לעלות <laughs> אומר לה הבעל הייתי רוצה אבל זה סכנה אז אומרים התוספות לא עולים אגב לפי הדעה הזאת בתוספות המצווה לא בטלה ההפך זה מראה שיש מצווה אבל לפעמים אי אפשר לקיימה בגלל הסכנה והיה אבל למה התכוון המגלת אסתר הוא לא התכוון לחלק הזה בתוספות הוא מתכוון להמשך והיה אומר רבנו חיים מי זה רבנו חיים? רבנו חיים כהן תלמידו הגדול של רבנו תם גדול הדור והיה אומר רבנו חיים דעכשיו אינו מצווה לדור בארץ ישראל כי יש כמה מצוות התלויות בארץ וכמה עונשים דאין אנו יכולים להיזהר בהם ולעמוד עליהם כלומר אני לא יודע להפריש תרומות ומעשרות, איכות שמיטה זה מסבך אותי ואני אענש על זה לא יכול לעמוד בזה אין מצווה לדור בארץ ישראל בכלל כך אומר רבנו חיים יש רק בעיה אחת שהדברים האלה רבנו חיים מעולם לא אמר אותם זה מודפס אבל הוא מעולם לא אמר את זה איך אני יודע? המהרית כותב במפורש שדברי התוספות האלה תלמיד טועה כתבם איך הוא יודע שתלמיד טועה כתב? פשוט מאוד בגלל שדברי רבי חיים כהן האמיתיים מובאים בראש והראש מבעלי, הוא מאחרוני בעלי התוספות הוא מביא את הגרסה הנכונה הוא אומר שרבינו חיים כהן הוא זה שאומר שבגלל סכנת דרכים אין מצווה היום כלומר מה שמובא בתחילת התוספות זה דעת רבינו חיים האמיתית זה, דבר, זה דעה אמיתית וגם המורדכי לא הביא את דברי התוספות האלה בלשון הזאת הוא הביא רק את הדעה הראשונה מכאן אומר המעריץ בצורה ברורה ברור שתלמיד טועה כתב כן אז זה לכן קשה מאוד מה שאומר המגילת אסתר להסתמך על דברים מופרכים כאלה אגב בפתחי תשובה לאבן העזר איפה שמרן הבית יוסף מביא את ההלכה הזאת של הוא אומר לעלות וכולי קודם כל רואים שהשולחן ערור חשב לא כמו התוספות הוא כותב את המצווה הזאת הוא אומר לעלות היא אומרת שלא לעלות יוציא ובלי כתובה וכולי אבל יותר מזה הפתחי תשובה שם הם מביאים את דברי הרמב״ם ש, ש, שמביא את ההלכה הזאת, מביא את דברי הרמב"ן ודוחה את דברי התוספות. הוא אומר וכך פסקו כל הראשונים והאחרונים. אז מה זה כמו כך פסקו כמו מי? כמו הרמב״ם או כמו הרמב״ן אפשר להתווכח. אבל אנחנו רואים שהרבה מאוד מהפוסקים מביאים את דברי הרמב״ן להלכה. ביניהם הריב"ש, הרשב"ש, הרשב"ץ רבי יהודה איאש, האור החיים, הגאון מווילנה, האבני נזר, הרב קוק, כן, מגדולי עולם פסקו כדעת הרמב״ן. זה הנקודה הראשונה. כך שבאמת הדברים האלה תמוהים ביותר. עכשיו בואו נתקדם לרגע לעבר השבועות. זה מתחיל כך: רבי זרע הוה כמשתמט מיניה דרב יהודה דבעה למשק לארץ ישראל. ממש רבי זרע שהיה תלמידו של רב יהודה היה מתחמק מלפגוש את רב יהודה זה הרב שלו אבל הוא כל פעם שהוא רואה את רב יהודה בתחילת הרחוב היה פונה לרחוב אחר. הוה כמשתמט מיניה דרב יהודה למה? דבעה למשק לארץ ישראל כי רבי זרע רצה לעלות לארץ דאמר רב יהודה כל העולה מבבל לארץ ישראל עובר בעשה שנאמר בבלה יובאו ושמא יהיו עד יום פוגדי אותם נאום השם כלומר כיוון שרב יהודה הוא רבו והוא חושב שאסור לעלות לארץ אז רבי זרע שרוצה לעלות לארץ ורוצה לעמוד בסיטואציה שבה רבו יאסור עליו לעלות לכן הוא מתחמק מלפגוש אותו דבר מאוד מוזר שהגמרת תספר לנו סיפור כזה בכלל בעל האפלה רבי פנחס הלוי הורוביץ מגדולי הפוסקים, מגדולי החסידים גם, רבה של פרנקפורט, אח של רבי שמואל שמלקי מניקול שבור, מצאצאי אשלה, רבי ישעיהו הלוי אורוביץ. הוא אומר שהגמרא סיפרה לנו את זה כדי שנדע שבעניין ארץ ישראל מותר להתחמק מארם. אגב זה הבסיס לדבריו של רבי יונה ברנצדורפר בעל, ספר, בעל שאלות ותשובות מעיל צדקה, שבעל שאלות ותשובות מעיל צדקה מובא גם בפתח תשובה שם, בקצרה אומר עיין מעיל צדקה, היה שם סיפור של קבוצה של משפחות שרצו לעלות לארץ ישראל, בעיר פראג, והם התארגנו, כבר כל המשפחות עם הילדים וכולי, בית הדין של פראג אסר עליהם לעלות לארץ ישראל אמרו זה לא טוב, טלטו לדרך לילדים, זה לא בריא, אנחנו אוסרים עליכם לעלות. <עשור> מה עשו המשפחות? אמרו בסדר אסור לעלות אבל אין איסור לצאת מפראג. אין, אין איסור לצאת מפראג אז הם יצאו מפראג. אחרי שהם התרחקו מפראג אז הם כבר לא תחת הרשות של הבית דין של פראג אז הם שולחים מכתב לבעל מעיל צדקה שואלים אותו האם מותר לנו לעלות ואז הוא עונה להם אנחנו מחויבים לשמוע לבית דין לא יותר ממה שאנחנו מחויבים לשמוע לאבינו ואימנו כיבוד אביהם דאורייתא ואם אבא אומר לי לעשות עבירה אני לא צריך לשמוע לו גם פה בית הדין אומר לעשות עבירה כי יש מצוות עשה לעלות ארץ ישראל אתם לא צריכים לשמוע אתם יכולים להמשיך כן? זה בדיוק הדוגמה של אבק המשתמט כן אגב אני רוצה פה לציין דברים שכתב השלה השלה רבנו ישעיהו הלוי הורוביץ בספרו שני לוחות הברית הוא כותב כך מדוע היה צריך שהקדוש ברוך הוא יגרום לאברהם אבינו ליפול לכבשן האש למה הקדוש ברוך הוא לא אמר ישירות לאברהם עוד לפני שנמרוד מכניס אותו לכבשן תעזוב את עור תעלה לארץ ישראל למה הוא חיכה עד מה? אה? רב בן שלוש זה לא מה שהוא עונה בסדר? עונה רבי ישעיהו הלוי הורוביץ פשוט כיוון שאברהם אבינו ידע את כל התורה כולה לפחות הוא קיים כל התורה כולה חשש הקדוש ברוך הוא שאם, אברהם, שאם הוא יצווה על אברהם שהוא באורכזים באורכזים זה חלק מבבל יגיד לו לעלות לארץ ישראל, הוא אומר אני סובר כרב יהודה שכל העולים מבבל ארץ ישראל עובר בעצמם. לכן הקדוש ברוך הוא סידר שהוא יפול לכבשן האש ואז זה פיקוח נפש, פיקוח נפש ודאי דוחה את האיסור לצאת מבבל. מגיע לחרן, בחרן זה לא ארץ ישראל ואז הוא אומר לו תעלה, זה לא בבל, הוא אומר לו תעלה. מוסיף אשלה דבר מזעזע. ומעשה אבות סימן לבנים אנחנו יודעים מה זה כבשן האש של הבן עכשיו אני רוצה לספר לכם עוד משהו הדלפה, אוהבים הדלפות? הדלפה. היה יהודי אחד בירושלים הרב יהודה פתיה הרב יהודה פתיה היה מתלמידי הבן איש חי מקובל גדול מחשובי המקובלים בירושלים והוא עלה מעיראק והיו לו הרבה מאוד קשיים לעלות לארץ ישראל, תלאות על גבי תלאות. שאלה אותו נכדתו, סבא, תספר לנו מה הסיבה שהיה לך כל כך קשה לעלות לארץ. אז הוא גילה, אחרי שלחצו עליו, שהוא גלגול של רב יהודה, שאמר לו לעלות לארץ ישראל, וכדי לכפר על זה היו לו כל הקשיים האלה. עד כאן ההדלפה. טוב, בואו נמשיך. אז עכשיו יש, אם כן הפסוק רב יהודה אומר, מה? בבל היו באו. נכון, נכון. חוץ מזה אפשר גם להגיד משהו אחר. אם אתה מסתכל בספר ירמיהו אתה רואה שהפסוק הזה לא נאמר על בני ישראל אלא נאמר על כלי המקדש. אבל רב יהודה יודע ללמוד פסוק בירמיהו ככה, בבל היו והוא אומר ככה בבלה יובאו ושמה יהיו הכלים אבל עד מתי? עד יום פוקדי אותם השם לא פוקד כלים פוקד את בני ישראל משמע שהם צריכים להישאר עם הכלים בסדר? ורבי זירא אומר ההוא בכלי שרת כתיבי כלומר רבי זירא אומר לא לא כל הפסוק הוא לא מדבר על כלי המקדש כלי שרת ולכן זה לא קשור לעניין מה יגיד על זה רב יהודה? ורב יהודה הכתיב, קרא אחרינה ויש לו פסוק אחר השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או בעילות השדה זאת אומרת אם, אם תערו ואם תעוררו את אהבת שתחפץ אם כן יש איסור בשירה שירים בשבועה שלא לצאת לארץ ישראל לא לעורר את האהבה מה זה לעורר את האהבה? כשאנחנו עולים לארץ ישראל זה ביטוי של אהבה זה גם מעורר את האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו זה לא הזמן ורבי זרע ההוא, אז מה יגיד רבי זרע על הפסוק הזה? ההוא שלא יעלו ישראל כחומה זה רק איסור לעלות יחד ביד חזקה, כמו שאומר רש"י, אבל עלייה של אדם פרטי אין בו בעיה. אז מה אנחנו רואים? שרבי זרע שרוצה לעלות לארץ ישראל חושב שעלייה של יחיד איננה אסורה אלא אפילו הדרמה רצויה אבל הוא מסכים שיש איסור לעלות כחומה מה? להקים מדינה לפי זה זה יהיה אסור נכון גם לפי רבי זרע אגב יש ב... בגמרא שרבי זרע כשעלה לארץ ישראל התענה מאה תעניות כדי לשכוח את התורה הבבלית כן מה אתה אומר? זה קושי על הגמרא? או זה קושי עליהם? אע, בסדר אנחנו מיד נתכנס בסדר לא גמרנו מה? אה... זו שאלה יפה. בכלל, איך יכול להיות שפסוק שקרה בימי בית ראשון ואחר כך בוטל בבית שני, אז איך בכלל רב יהודה רואה אותו כרלוונטי לאחרי ב... חורבן בית שני? נכון? אז הדבר אברהם אומר שלפי רב יהודה, כיוון שחרב הבית חוזר הפסוק. בדיוק. למרות שהכלים ברומא, נכון. נכון. עכשיו זה עשה מדברי קבלה שחוזר בבית שלי עכשיו רואים שגם רבי זרע לא מפריע לו הקושייה שלך ורב יהודה אז, אז בקיצור אז רבי זרע אומר שיש השבעתי עכשיו בגמרא מסופר שרבי זרע התענה מאה תעניות אחרי שהוא עלה לארץ כדי לשכוח את התורה הבבלית כדי שייכנס בתוכו התלמוד הירושלמי תמוה מאוד. למה זה כל כך מפריע לו מה שהוא למד בבבל? ההסבר נמצא בשיר השירים רבה במדרש שמציין המקובל הרב מרדכי עטייה. היה מקובל חשוב פה בירושלים עמד בקשרים של ידידות גדולה עם הרב צמי יהודה זצ"ל והוא וב... כותב כך מובא בגמרא במסכת לא, מובא בשיר השירים רבה שרבי זרע כשהוא היה עדיין בבבל הלך לקנות ירקות בשוק זה בסדר שתלמיד חכם הולך לקנות ירקות? כן, כנראה מכאן שאם אתם רוצים להיות תלמידי חכמים תלכו לקנות ירקות זה התחלה טובה בקיצור הוא מגיע אל המוכר המוכר היה יהודי מארץ ישראל והוא תוך כדי שהוא שוקל את הירקות רבי זרע אומר תשקול כמו שצריך המוכר נפגע אומר לו לך מכאן בבלי שאבותיך לא עלו לארץ. הוא אומר מה טובים אבותיו מאבותיי ואז הוא עלה הגיע לבית המדרש שומע מרחוק את רבי שאלה. רבי שאלה דורש פסוק אם חומה היא נבנה עליה טירת כסף אם עלו כחומה היו ככסף שאינו נרקב עכשיו שעלו כדלתות ואז נמשלו כארז שהרכב שולט בו כן ואם דלת היא נצור עליה לוח ארץ אמר רבי זרע יפה אמר לי אותו תגר כלומר רבי זרע חזר בו חזר בו עכשיו למה הוא מתענה מהטעניות? כי הוא יודע שבמשך הדורות השתמשו במה שהוא אמר כאן בכתובות כדי למנוע את ההקמה של המדינה לכן הוא צריך לכפר על זה כך אומר הרב מרדכי עתיה עכשיו יש עוד אריכות גדולה על שלושת השבועות כן אפשר ללמוד את זה שעה שלמה אבל זה בין הזמנים אסור להאריך אבל בכל זאת אני אגיד משהו על... כי אחר כך יש שלוש שבועות ושש שבועות ועוד uh, המהר"ל מביא עוד מדרש על ארבע שבועות ואם תעירו ואם תעוררו וכולי אבל יש המשך אמר רבי אלעזר שואל את בצבאות או באילות השדה כן, השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות או באילות השדה אגב הרב היה מסביר, השבעתי אתכם בנות ירושלים כלומר לבנות את ירושלים אמר רבי אלעזר אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל אם אתם מקיימים את השבועה מוטב ואם לאו אני מתיר את בשרכם כצבאות וכעילות השדה אומר הרבי מסתמר אתה רואה אתם עשיתם ציונות באה השואה השואה עונש על הציונות טוב מוזר רב, רבי אלעזר אומר את זה מה, מה רבי אלעזר פתאום נכנס כאן הרי רבי אלעזר הוא מהדור שלפני רבי זרע כלומר הוא בן דורו של רב יהודה הוא מתייחס לדברי רבי יהודה, משהו לא מובן כאן. במיוחד שמיד אחר כך אמר רבי אלעזר כל הדר בארץ ישראל שרוי בלא עוון שנאמר ובל יאמר שכן חליתי העם היושב בל נשוא עוון. אז מה רבי אלעזר כאן אומר לך מצווה לדור בארץ ישראל. אלא מה? רבי אלעזר הוא כידוע תלמידו של, של מי? של רבי יוחנן לא סתם תלמיד של רבי יוחנן, כתוב בגמרא שפעם אחת רבי אלעזר אמר שיעור והוא אמר דברים של רבי יוחנן ולא ציין שזה רבי יוחנן אומר. שמע רבי יוחנן והקפיד. אמרו לו לרבי יוחנן אל תקפיד כי כולם יודעים שכל מה שאומר רבי אלעזר זה הדברים שלך. אהה אם ככה רבי אלעזר כדי להבין אותו צריך לקרוא אותו לאור דברי רבי יוחנן על השבועה. מה אומר רבי יוחנן? מובא גם בתענית וגם בזוהר נש... על הפסוק ולא אבוא בעיר נשבע הקדוש ברוך הוא אז השבועה זה שבועה אחרת נשבע הקדוש ברוך הוא שלא ייכנס בירושלים של מבא עד שייכנסו ישראל בירושלים של מטה אז זאת אומרת שמה אומר רבי יוחנן שהשבועה היא להיכנס לירושלים של מטה ואז אם אתם לא מקיימים את השבועה אני מתיר את בשרכם כעילות השדה אז זה בדיוק הפוך שואה באה בעקבות אי מימוש השבועה לפי רבי יוחנן ואז יוצא דבר מאוד מעניין שירושלים של מטה איפה זה? פה מתי נכנסו ישראל בירושלים של מטה? במלחמת ששת הימים אז זה קרה מה זה ירושלים של מעלה אומרים המקובלים זה נשמות גדולות יש נשמות מיוחדות שנקראות ירושלים של מעלה ומופיעות בעולם רק אחרי מלחמת ששת הימים אז ברוך השם מאז מלחמת ששת הימים יש לנו אנשים עם נשמות ענקיות שמסתובבות ושמסתובבים בתוכנו וזה השבועה שדיבר עליה غبي الأذى. توم. تودا.